ישראל, בעזרת השם, כולם ישתדלו בכל הכוח לתרום לקמחא דפסחא, לזוהר הקדוש, זכות רבי מאיר בעל הנס, יהיה ישועה ושמחה והצלחה גדולה, הצלחה וישועה גדולה, בעזרת השם, זכות רבנו הבעל שם טוב, שמחה והצלחה וברכה וישועה גדולה. בבקשה, כל משפחה בשובה ישראל, שיהיה להם בבית, זכות רבי שמעון בר יוחאי, הזוהר הקדוש, זכות רבי שמעון בר יוחאי, שמחה וברכה וישועה גדולה. בעזרת השם, לא יהיה בית בשובה ישראל, שלא יהיה בו הברכות של הקמחא דפסחא, של הזוהר הקדוש, שכל הדברים שרבי יואל הבן הצדיק עושה, זכות רבי אמרם בן דוואן, זכות רבי אמרם בן דוואן, ישועה ושמחה והצלחה גדולה.